שלום לכם. על פי הערכות של גורמים מדיניים בירושלים, נכון לעכשיו ישראל תחדש את הלחימה ברצועת עזה בשבוע הבא כדי להגביר את הלחץ הצבאי על חמאס בדרך למיטוט שלטונו והחזרת החטופים הישראלים. אם אכן המתקפה של צה"ל תתחדש, הרי שהדבר מציב את איראן בפני התלבטות קשה. האיראנים יודעים כי צה"ל חזק הרבה יותר מאשר הזרוע הצבאית של חמאס. הוא יכול לכבוש את כל הרצועה, להשמיד את התשתית הצבאית של חמאס ולהרוג את מפקדיה. אם התרחיש הזה יתממש, התבוסה של חמאס תהווה פגיעה קשה בציר ההתנגדות בראשות איראן ותרשם כניצחון של ישראל וארצות הברית. איראן נמצאת בפני מבחן גדול. איראן צריכה להחליט כיצד לנהוג, האם להשלים עם תבוסה של תנועת חמאס על כל המשתמע מכך, או להמר על אפשרות של כניסה למלחמה אזורית ומתן הוראה של המנהיג העליון עלי חמינאי לחסן נסראללה, מזכ"ל חיזבאללה, להיכנס לעימות צבאי נרחב עם ישראל כדי לנסות ולהציל את חמאס מקריסה. עד כה הייתה הנחיה איראנית לחסן נסראללה להסלים את העימות הצבאי עם איראן, עם ישראל, סליחה, בצורה מבוקרת ולא לחצות את הקווים האדומים של ישראל, שהם פגיעה בעומק העורף הישראלי. איראן לא רצתה להשתמש במלוא הכוח הצבאי של חסן נסראללה כדי לסייע לחמאס, וחשש שישראל תנצל זאת להשמיד את הכוח הצבאי של חיזבאללה. איראן בנתה מאז 2006 ועד היום את הכוח הצבאי המפלצתי של חיזבאללה כחלק מהאסטרטגיה שלה להגנה על ביטחונה הלאומי מפני ישראל וארצות הברית. היא צריכה את מלוא כוחו של חיזבאללה למקרה של התקפה ישראלית או אמריקנית עליה, והיא לא רוצה לבזבז את הכוח הזה על תנועת חמאס. לאיראן ולארצות הברית יש אינטרס משותף להימנע ממלחמה אזורית במזרח התיכון. איראן חוששת שמלחמה כזאת תביא לחיסול כוחו הצבאי של חיזבאללה ואולי גם לתקיפת מתקני הגרעיניים. איראן כועסת על חמאס אשר הפתיע אותה ולא תאמה איתה או עם חיזבאללה את מועד ההתקפה ליישובים הישראליים בעוטף עזה בשבעה באוקטובר. גורמים בכירים באיראן הכחישו כל קשר עקיף או ישיר להתקפת חמאס על ישראל וטענו כי חמאס מקבלת החלטות באופן עצמאי ולא הנחיות מאיראן. בחמאס מוכזבים מאיראן וזועמים עליה על שלא הורתה לחיזבאללה להיכנס לעימות צבאי מלא עם ישראל. בכיר חמאס חאלד משעל נתן לכך ביטוי בתחילת המלחמה כשאמר על איראן את המשפט: ככה לא כותבים היסטוריה. האיראנים הפעילו את החות'ים בתימן לתקוף את ישראל, אבל ישראל מתמודדת עד כה בהצלחה עם המל"טים והטילים שמשגרים לעברה החות'ים. איראן גם הפעילה את המיליציות הנאמנות לה לתקוף את הבסיסים האמריקניים בסוריה ובעיראק. עד כה היו 77 התקפות במל"טים וברקטות על הבסיסים האמריקניים, אולם ארצות הברית מכילה את ההתקפות האלה ולעיתים מגיבה בתקיפה של המיליציות הפרו-איראניות. כל הפעילות האיראנית הזאת איננה מסייעת לחמאס בעימות הצבאי שלה עם צה"ל ברצועת עזה. הימים הקרובים הם קריטיים עבור חמאס. צה"ל מתכוון לחדש את הלחימה בעוצמה ולכבוש את מאחזי חמאס במרכז הרצועה ובדרומה. יחיא סינואר ומוחמד דף שמסתתרים בח'אן יונס חוששים מהמערכה הזאת. יחיא סינואר מנסה להרוויח זמן באמצעות הצעות לעסקאות שונות של חילופי שבויים עם ישראל. בסופו של דבר ישראל דוחקת את חמאס אל הפינה והיא לא תוכל לעצור את המתקפה. המערכה תהיה קשה וארוכה. חמאס לא תרים דגל לבן, אבל צה"ל ינצח וישמיד את היכולות הצבאיות של חמאס. זאת הערכה. סביר להניח שברגע שחמאס תרגיש שהזרוע הצבאית שלה על סף קריסה היא תזעק לעזרה, ואז יגיע המבחן של איראן. ככל הנראה איראן תנחה את חסן נסראללה להגביר את המינון של ההתקפות הצבאיות על ישראל, אבל לא מעבר לכך. אסור לשכוח שארצות הברית שלחה לאזור שתי נוסעות מטוסים וצוללת גרעינית, וגם את העובדה שצה"ל ריכז בגבול הצפון כ-100,000 חיילים והקצה 2/3 מכוחו של חיל האוויר הישראלי לטיפול בחזית הצפון. איראן לא תסתכן במלחמה אזורית והיא תיאלץ בסופו של דבר להשלים עם מיטוט שלטון חמאס ברצועה. בהזדמנות הזאת היא תאבד גם את בן חסותה המובהק שהוא ארגון הג'יהאד האיסלאמי. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.